לעילוי נשמתו של בזכותו של מורנו ורבנו מעטרת ראשנו רבי עובדיה יוסף בן רבי יעקב, שהיום הערב זה השכבתי דרבי, יום האזכרה שלו. ירצון שזכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. בבוקר למדנו תחילת הזמן של קריאת שמע ששחרית, עכשיו נדבר על סוף זמן של קריאת שמע ששחרית. סוף זמן קריאת שמע ששחרית, כותב הרמב״ם, עד סוף שלוש שעות ביום. שלוש שעות האלה, איזה מין שעות אלה? ברמב״ם אצלנו לא כתוב בצורה מפורשת ביד החזקה, בפרק א' מהלכות קריאת שמע. אבל בפירוש המשניות של הרמב״ם במסכת ברכות, שם הרמב״ם מסביר בצורה יותר מפורשת. אומר שלוש שעות שהם רביע היום. כלומר, אתה לא מסתכל על שעות רגילות, אלא אתה לוקח את היום, מחלק אותו לארבעה חלקים, ורבע מן היום, שזה שלוש שעות, 12 שעות, לחלק לשלוש, כמה זה? ארבע. אז יש לך חלק הרביעי, חלק אחד מארבע ביום, זה סוף זמן קריאת שמע של שחרית. הווה אומר שהשעות האלה מתארכות ומתקצרות לפי אורך היום וקיצורו. אם היום הוא יום ארוך, אז הרבע של היום הוא יותר גדול, זה פשוט מאוד. אם אני נותן לך רבע עוגה, אם זה רבע מעוגה קטנה, אז החתיכה שאתה מקבל היא קטנה. ואם אתה מקבל רבע מעוגה גדולה, אז החתיכה שאתה מקבל היא חתיכה גדולה. אז גם כאן, שלוש שעות האלה, הן לפעמים ארוכות ולפעמים קצרות, הכל תלוי באופן יחסי ליום, כי הן לא נמדדות לפי שעות סתמיות, אלא נמדדות לפי שעות זמניות שהן משתנות, והן נקראות, סך הכל החשבון הוא רבע היום. כך כותב גם כן הרמב״ם בתפילת, בזמן התפילה, שסוף זמן תפילה זה עד ארבע שעות, כותב הרמב״ם עד ארבע שעות שהוא שליש היום. כי 12 לחלק לארבע זה שלוש, אז זה שליש היום. גם כאן זה זמני. שליש היום כתב הרמב״ם ולא שעות רגילות. יש שיטת תוספות הראש שסובר שהשעות האלה הן שעות רגילות. בדיוקו של התוספות הראש זה מזה שלא אמרו חכמים את הדבר הזה. רבע היום, שליש היום. הרמב״ם אמר אותו. אבל במשנה, בגמרא, זה לא מבואר שהוא שליש היום, שהוא רביע היום. למה התנא לא אומר לנו שהוא שליש היום, שהוא רביע היום? למה אומר לנו שלוש שעות? למה לא אומר ארבע שעות? שיגיד לנו עד שליש היום, שיגיד לנו עד ארבע היום. מזה לומד הראש בתוספותיו שהשעות הללו הן שעות רגילות. אבל הרמב״ם פוסק שהן שעות זמניות, וכדעת הרמב״ם ככה תופסים רוב הפוסקים, וככה פסק מרן בשולחן ערוך שהן שעות זמניות. אז לכן, בקיץ יש לך יותר זמן לסוף זמן קריאת שמע, בחורף יש לך פחות זמן לסוף זמן קריאת שמע. מתי מתחילים למנות את השעות האלה? רבע היום, שאתה אומר יום, מהו יום? יש שתי שיטות בהלכה, מה זה יום? יש שיטה בהלכה שהיום מתחיל בעלות השחר ומסתיים בצאת הכוכבים. השיטה הזאת היא שיטת כמה וכמה ראשונים. הרמב"ן והרשב"א והראה והרטב"א והרוויה והתרומת הדשן ועוד הרבה הרבה פוסקים הולכים בשיטה הזאת ורגילים להגיד שזוהי שיטת מגן אברהם. מגן אברהם הוא לא יחידי, הוא לא המציא את השיטה הזאת. השיטה הזאת כבר מובאת בראשונים. שהיום נמדד מעלות השחר לצאת הכוכבים. אם תיקח את היום הזה, הוא ארוך יותר, כי הוספת לו שעה וחומש בבוקר, ועוד שעה וחומש בערב, אז היום שלך הוא עוד שעתיים ושתי חמישיות, עוד שעתיים ועשרים וארבע דקות, זה היום שלך. אז אם כן, תחלק אותו עכשיו, את היום הזה, לשליש, לרבע, ממילא החתיכות שאתה מקבל הן חתיכות גדולות יותר, כיוון שהיום הוא ארוך יותר. יש לך יותר זמן בשעות האלה כדי לקרוא. מצד אחד זה יותר זמן, מצד שני, הזמן מתחיל מוקדם יותר. אז יכול להיות שבסוף הזמן לא תקבל יותר, תקבל פחות. כי התחלת גם כן למנות את השלוש שעות, התחלת למנות אותם מוקדם, שעה ורבע מוקדמת מעלות השחר, שעה וחומש מוקדם, וזה בשעות זמניות הולך. אז לפעמים השעה וחומש האלה, בקיץ למשל, שהיום הוא קצר, היום הוא ארוך, אז השעות ארוכות, אז אם כן, השעה וחומש האלה הם גם כן ארוכות. שעה וחצי לפני עלות השחר, לפני הנצח המה זה כבר עלות השחר. אז התחלת שעה וחצי לפני עלות השחר, ואתה מונה את השעות, שלוש שעות לקריאת שמע, אז כבר התחלת שעה וחצי קודם, שעה וחצי אחרי נצח המה, זה כבר צריך להיות שלוש שעות. אלא מה שאמרנו שהשעות הן זמניות. אז כל שעה היא ארוכה יותר. כמה השעות ארוכות? לפעמים השעות ארוכות, כל שעה יש לה עוד רבע שעה. אז תוסיף עוד שלושת רבע שעה, תוסיף עוד על כל שעה, שלוש שעות, שלושת רבע שעה. אז שעה וחצי אחרי הנץ, ועוד שלושת רבע שעה לאחר מכן, זה כבר סוף זמן, קריאת שמע של שחרית, לפי הסברה הזאת.
אם נלך לפי הסברה הזאת, באמת זה מוקדם יוצא הרבה פעמים בקיץ. אבל הרבה ראשונים סוברים שאת השעות מודדים מנצח חמה ועד השקיעה. זה השעות. מרן רבינו עובדיה יוסף מצא את זה מפורש בסדרו של רב סעדיה גאון. שם כתוב להדיה שהשעות נמדדות מזריחה לשקיעה. שמונים אותם מזריחת השמש. ואני הקטן שבתלמידיו מצאתי שכך כותב רבינו חננאל. את זה הרב לא הביא. אבל רבינו חננאל במסכת ברכות גם כן כותב שזמן קריאת שמע בדף ט' הוא כותב את זה. זמן קריאת שמע של שלוש שעות מונים את זה מנצח חמה שלוש שעות. כך כותב רבינו חננאל. ועוד מקום כותב את זה רבינו חננאל בתחילת פרק תפילת השחר במסכת ברכות בדף כ"ו, שזמן ארבע שעות של תפילת שחרית מונים אותם מנצח חמה. אז אם כן, בשני מקומות רבינו חננאל אומר את זה בפירוש, שהשעות לא מודדים אותם מעלות השחר לצאת הכוכבים, אלא מודדים אותם מזריחת השמש לשקיעת ה... כדבריהם, כך משמע גם כן מדברי הרמב״ם בתשובה בפאר הדור, שם הרמב״ם כותב, כיצד בונים את השעות, אומר, עלתה השמש מעט מעל הארץ, עברה שעה אחת, עלתה מעט עוד, עברה עוד שעה, עד שמגיע בחצות היום לראש כל אדם, זה חצי היום. אז מפורש הרמב״ם מדבר על השעות של השמש. אם מונים את השעות מעלות השחר, השעה הראשונה כבר עברה לפני שהשמש התחילה לעלות. לפני שעלתה השמש מעל הארץ, כי השמש עדיין מתחת לאופק, וכבר עברה שעה אחת. משום שאנחנו אומרים, עלות השחר הוא שעה וחומש. כך כותב הרמב״ם בפירוש, בתחילת מסכת ברכות, בפירוש המשנה שלו. שעלות השחר זה שעה וחומש לפני נצח חמה. אז שעה ראשונה עברה, שעה ראשונה עברה לפני הנץ. יש עוד חמישית השעה לנץ. אז איך כותב הרמב״ם, בעלות השמש מעל הארץ, מעט עברה שעה אחת. לפני שעלתה השמש כבר עברה שעה אחת. כמו שמפורש בתוספות במסכת פסחים בדף י"א עמוד ב'. אז אם כן, מוכרח שהרמב״ם סובר שבאמת את השעות אנחנו מונים לפי השמש ולא לפי עלות השחר. אף על פי שבאמת היום של התורה מתחיל בעלות השחר, כמו שבאנו בשיעורים קודמים, שמבואר במשנה במסכת מגילה בדף כ', שכל המצוות של היום, אם עשה אותם אחרי עלות השחר, יצא ידי חובה, כי זה כבר נקרא יום. אבל לעניין מניין השעות, לא מונים את השעה הזאת שהיא קודם נצח חמה, אלא מתחילים לספור את השעות אחרי הנץ. ככה כדברי הרמב״ם, רבינו חננאל, רב סעדיה גאון, ועוד ראשונים הולכים בשיטה הזאת. בשיבול הלקט בספר שיטי הגיבורים מביא שתי שיטות בזה. יש 80 עד השקיעה ויש 80 עד הערב, ולא הכריע בזה. וככה אנחנו רואים בראשונים עוד ראשונים שסוברים כדעתו של הרמב״ם. אפשר שככה סובר גם כן המאירי, קצת יש משמעות בדברי המאירי שהוא סובר גם כן כמותם, שאת השעות האלה מונים עד השקיעה ולא עד צאת הכוכבים. והדבר החשוב ביותר לנו, שיש מחלוקת גדולה בין הראשונים, זה מה סובר מרן השולחן ערוך. מה תופס מרן להלכה? אז באמת שהרב חידה כותב שדעת מרן שמונים את השעות מעלות השחר לצאת הכוכבים. ועל פי זה היו נוהגים להחמיר אצל הספרדים, היו אומרים להם, היו אומרים להחמיר, לעשות את השעות מוקדם, לקרוא קריאת שמע מוקדם, לפי שיטת המגן אברהם. למה? כי רוצים לצאת ידי חובה, כי אם מרן סובר ככה, אנחנו הולכים בעקבותיו של מרן. מה שמרן פוסק, מה שמרן בשולחן ערוך פוסק, מחייב אותנו. קיבלנו הוראות מרן. אז זה היה הדבר שנגע למנהג יותר מכל דבר אחר, שמרן פוסק ככה להלכה. אבל האמת היא שאין הכרח משולחן ערוך שהוא פוסק כמו המגן אברהם. אלא אפשר שהשולחן ערוך פוסק כמו שיטת הגרא, ידועה שיטת הגרא, ככה קוראים אותה. שהזכרנו קודם, שזה רב סעדיה גאון ורבינו חננאל והרמב״ם והמאירי ועוד ראשונים. אז אם כן, השיטה הזאת שנקראת שיטת הגרא, גם כן הלבוש סובר ככה להלכה. ועוד ועוד פוסקים הולכים ככה. אז אפשר שמרן פסק כמותם. הוויכוח כאן, אני אגיד לכם, נקודת הוויכוח איך היא, מזה אתם תבינו את העניין. הוויכוח הוא שמרן פסק שהילוך חמיל זה 18 דקות. אם הילוך חמיל זה 18 דקות, לפי מה שמובא בגמרא במסכת פסחים בדף צדיק ד', אדם הולך ביום 40 יום מעלות השחר עד צאת הכוכבים. 40 יום. תחלק אותם ב-12, זה 18. 40 מיל. כשתחלק 40 מיל ב-40 מיל, תחלק 720 דקות זה יום, תחלק את זה ב-40 מיל. אתה תקבל 18 דקות. אז אם כן, מוכרח שסופרים את השעות מעלות השחר עד צאת הכוכבים.
זה איך שהכריחו הראשונים, זה ההוכחה שהביאה תרומת הדשן בסימן קכ"ח ג', וככה פירשו את השולחן ערוך, כיוון שהוא פוסק שהילוך חמיץ זה 18 דקות. אבל בא הגאון, בא חכם, ונתן פשר הדבר, ואמר, ש-40 מיל האלה לא מונעים מעלות השחר לצאת הכוכבים, אלא מונעים אותה מזרחה לשקיעה גם כן. אז פתרת את כל הבעיה, נגמרה הבעיה. אתה מונע מזרחה לשקיעה 40 מיל. 720 דקות זה לא מעלות לצאת, זה מזרחה לשקיעה. בקיצור, אחרי שנתיישבה הסוגיה, כדעת הראשונים האלה, אז אין הכרח מהשולחן ערוך שהוא פוסק כדעת המגן אברהם. אפשר שהשולחן ערוך פוסק כדעת הגר"א. כדעת סעדיה גאון ורבנו חננאל ועוד. ובאמת ככה מפרש את השולחן ערוך המנחת כהן. וככה מפרש אותו גם כן הגאון רבי יהודה עייש בספר מטה יהודה שלו. שהמרן לא סובר שהיום מתחיל בעלות השחר, אלא סובר שהיום שעות היום מתחילות בנצח המה. לפי זה, אמור מעטה, שזמן קריאת שמה של ערבית, זמן קריאת שחרית, יש לו יותר זמן. כי אתה מתחיל את השעות מאוחר, אתה לא מתחיל אותם בעלות השחר, מתי אתה מתחיל אותם? בנצח המה. בלוח יש לך בדרך כלל ברוב הלוחות שני זמנים. הזמן הראשון כתוב עליו מגן אברהם, הזמן השני כתוב עליו הגר"א. אם אתה אומר שמרן פסק כמו המגן אברהם, אתה חייב לקרוא מוקדם. אם אתה אומר שמרן פסק כמו הגר"א, אז אתה יכול לקרוא יותר מאוחר. לפי מה שאנחנו אומרים עכשיו, מרן פסק כמו הגר"א, אתה יכול לקרוא יותר מאוחר. ועוד, עוד סברה לזה, יש שיטת מרן בכסף משנה, שמרן שמה מקשה קושייה. מרן אומר, תשמע קושייה של הכסף משנה. הוא אומר, כסף משנה ככה. כתוב בתורה ושוכבך ובקומך. איך אתה מפרש? מה זה ושוכבך? מה פרשו לנו חכמים? כל זמן שבני אדם שוכבים. ולכן קריאת שמה של ערבית, מתי נגמר? כל הלילה, עד הבוקר. עד עלות השחר אפשר לקרוא קריאת שמה של ערבית, נכון? ובשוכבך פירושו כל זמן שבני אדם שוכבים, אז כל הלילה קשר לקריאת שמה של ערבית. ובקומך, מה אמרו לנו חכמים? עד 3 שעות. שכן דרך בין המלאכים לעמוד 3 שעות. שואלים מראה, מה זה פרוטקציה? ללילה אתה נותן כל הלילה. ליום אתה נותן רק 3 שעות? כמו שאמרת, טוב שוכבך זה כל זמן ששוכבים. תגיד גם כן ובקומך זה כל זמן שבני אדם עומדים. עומדים, כל היום עומדים. מה? עד הלילה לא הולכים לישון. אז לא נהיה ובשוכבך עדיין. ממשיך להיות ובקומך כל היום כולו. אז למה אתה לא קורא עד הערב? כמו שאמרת בלילה עד הבוקר, תקרא בבוקר עד הערב. זה קושת מרן בכסף משנה. ועוד מרן שואל, כתוב אחרי 3 שעות האלה, המשנה אומרת, הקורא מכאן ואילך לא הפסיד כקורא בתורה. לא הפסיד, אומרת הגמרא, לא הפסיד הברכות. רוב הראשונים מסבירים ברכות. אומר מרן, מה זה לא הפסיד הברכות? אם זה עבר הזמן שלו לגמרי, מה זה לא הפסיד הברכות? איך יברך? ברכה ובטלה. אלא אומר מרן, באמת, מן התורה הזמנה שקריאת שמע ששחרית הוא כל היום כולו. מי אמר לנו עד 3 שעות? חכמים. הם שאמרו לנו עד 3 שעות. חכמים אמרו עד 3 שעות. אז את רבנן, זה לא דאורייתא. המחלוקת כאן, השעות האלה, מתחילים אותה מוקדם ומתחילים אותה מאוחר, זה מחלוקת בדרבנן לפי שיטת הכסף משנה. בדרבנן הולכים להקל. תלך אחר השעות המאוחרות יותר. תרוויח עוד איזה שעה, חצי שעה בבוקר שאתה יכול לקרוא קריאת שמע לפי זה. אז אם כן, הרווחנו ממרן הכסף משנה, שאנחנו לא מוכרחים להתאמץ, לדחוק את עצמנו לקרוא קריאת שמע בתוך השעות הראשונות, אלא אתה יכול לקרוא אותם בשעה מאוחרת יותר, כמו שכתוב בלוח, כפי שיטת הגר"א, שהשעות האלו נמנים מזמן זריחת החמה. אלא מה, שסברת מרן הכסף משנה לכאורה היא סברה יחידה. מרן הביא את זה בשם, תרץ את זה ככה את הרמב״ם, אבל בפשטות, כל הראשונים, כל הפוסקים, כולם אומרים, קריאת שמע שחרית עד 3 שעות, זה משנה, זה גמרא, זה פוסקים, זה רמב״ם. איפה מרן הוציא דין כזה בראשונים, שיש 3 שעות מדרבנן, ושכל היום כולו קשר מדאורייתא. אז מרן, רבנו עובדיה יוסף, עליו השלום, אומר להביא ראיה לזה, מדברי הרשב"א, בחידושיו, למסר ברכות, בדף י"א עמוד א'. אגיד לכם את הראייה של הרב. אתם רוצים לשמוע ראייה? אגיד לכם, ראייה. שם יש ויכוח בגמרא, בסוגיה, ויכוח בין בית שמאי לבית הלל. איך קוראים קריאת שמע? במשנה. בית שמאי אומרים, ובשוכבך, מה זה ובשוכבך? שוכבים וקוראים קריאת שמע. אתה צריך בבית הכנסת מיטות. אתה לא יכול לשבת כמו שאתה יושב לקרוא קריאת שמע של ערבית. בלילה אתה צריך לשכב. ובקומך בבוקר, מה אתה צריך לעשות? יעמלו ויקראו. למה? כי בקומך תקום. אומרים להם בית הלל, לא ככה לומדים, אלא בשוכבך זה זמן שכיבה, ובקומך זה זמן קימה.
אבל תקרא איך שאתה רוצה, הרי כתוב, לכתך בדרך, כדרכך. תרצה תשב, תרצה תשכב, תרצה תעמוד, תרצה תעמוד הפוך, איך שאתה רוצה תקרא. אתה לא חייב להתאמץ להיות במצב מסוים. איפה שאתה, ככה תקרא. אז אם כן, בית שמאי שואלת הגמרא, מה הוויכוח כאן? אומרת הגמרא, בית שמאי אומרים לבית הלל, אם כדבריכם שזה זמן, למה אמרה תורה בשחובך וקומך? תגיד לך בבוקר או בערב. שמה להגיד בשחובך וקומך ואני אשבור את הראש. אלא בשחובך וקומך אתה לומד שני דברים, גם זה וגם זה, גם זמן וגם האופן, איך תקרא, שכיבה וקימה. מקשה הרשב"א, תגיד התורה בבוקר ובערב? הלא ערב זה לא צאת הכוכבים. ערב זה בין הערביים נקרא ערב בתורה. בקורבן פסח כתוב בערב, והנה הערב הזה מתי הוא? ביום לפני שהשמש שוקעת, זה הערב הזה. הערב הזה של התורה. אז אם כן, הערב של התורה זה לאו דווקא לילה. אם כן הייתי קורא פעמיים ביום, לא הייתי קורא אחד בלילה. הייתי קורא שתיים, אחד בבוקר ואחד אחר הצהריים. זה נקרא כבר ערב בתורה. אז אם כן, מה זה אתה, הגמרא אומרת, תכתוב בערב? מה זה בערב? אומר הרשב"א, לא, בערב לאו דווקא, אלא ביום ובלילה. ביום ובלילה. התורה הייתה כותבת לי ביום ובלילה. זה טוב, זה נוח. אם התורה הייתה כותבת ביום ובלילה, אז הכל היה בסדר. ואם תאמר שמן התורה צריך עד שלוש שעות, אז הרשב"א יצעק פה גם כן. איך ביום? שלוש שעות, אי אפשר, תגיד ביום, נקרא כל היום. למה הרשב"א לא בקשה את זה על היום? על בערב כאב לה הרשב"א, לא יכול לשתוק למילה בערב. למה? בערב לא משמע לילה, משמע לפני השקיעה גם כן, בתורה פעמים כך, פעמים כך. אז אפשר שיקרא קריאת שמע ביום. תרץ הרשב"א, לא, בלילה, בסדר, את זה תרצנו. אבל בבוקר הרשב"א החליף, איך החליף בבוקר? אמר יקרא ביום. התורה הייתה כותבת לי, ודיברת בם בשבתך בביתך ולכתך ובדיה, וביום ובלילה, במקום שוכבך ובקומך, ביום ובלילה. ביום זה כל היום, כמו שבלילה זה כל הלילה. והרשב"א עבר על זה בשתיקה. שמע מינה שהרשב"א סובר גם כן, שזמן קריאת שמע ששחרית, הוא כל היום כולו. זה הראיה שהביא מרן, זכותו להגיד עלינו, מדברי הרשב"א. רק שמצאתי ברשב"א עצמו, הרשב"א בחידושיו שם בבשרת ברכות, הרשב"א שם שואל לרבי אליעזר, שזמן קריאת שמע הזה כתוב שם במשנה, שיקר בתחילת לקרתי עד הנצח חמה. שואל הרשב"א, טוב, רבי אליעזר אומר עד הנצח חמה, מה יעשו בני מלאכים? בני מלאכים הם קמים בשלוש שעות, כך כתוב במשנה. למה שלוש שעות? שכן דרך בני מלאכים לעמוד בשלוש שעות. מתי הם יקראו קריאת שמע? אמרת להם עד הנצח חמה הם קמים אחריכם. מתי יקרא? אומר הרשב"א, לא, עד חצות יכולים לקרוא. הם יכולים לקרוא עד חצות. שמן התורה, בוקר, בוקר זה עד חצות. ככה משמעות דברי הרשב"א שם. אז אתה רואה באמת שמובלעים בתוך דברי הרשב"א הללו דברים שמשמע מהם ששלוש שעות האלה זה לאו דווקא. שלוש שעות, זה בני מלאכים קמים, צריך לאפשר להם לקרוא קריאת שמע, ואמר רבי אליעזר עד נצח חמה, אין לו הגבלה אחרת. ומשמע שזה, השעות האלה זה דרבנן. יכול להגיע עד חצות זה. וגם עוד משמע מהרשב"א, רק לא כל היום, זה לא כל היום, זה עד חצות. זה קצת שונה מהכסף משנה. כסף משנה אמר כל היום, ובקומך כל היום, הרשב"א אומר עד חצות. משמע עוד מדברי הרשב"א, שואל הרשב"א, זה שקרה בלילה אחרי עלות השחר, במקום שהוא אנוס, יצא ידי חובה, כי זה עדיין זמן שכיבה. אומר זמן שכיבה, תן לזמן שכיבה גם כן עד שלוש שעות, שכן דרך בין המלאכים לעמוד בשלוש שעות. אומר לו, שמה זה האמת הוא שזה בוקר. אז לכן קורה בבוקר. אבל כאן זה כבר עבר הלילה, לא קורה. משמע מהרשב"א שהדגש הוא על בוקר. ובוקר, מה זה בוקר? בוקר זה עד חצות. כלומר שעד חצות זה זמן, סוף זמן קריאת שמע מן התורה. ככה קצת משמע מדברי הרשב"א. אבל מכל מקום זה ודאי מסייע את מרן שאין לך, שבקריאת שמע זה לאו דווקא שלוש שעות. שלוש שעות האלה זה מדרבנן. אמור מעתה, אם זה מדרבנן, אז המחלוקת שהזכרנו מתי מסתיימים בשלוש שעות, זה לא מחלוקת בדין תורה, זה מחלוקת בדין דרבנן. ובדרבנן אנחנו הולכים להקל, ולכן אתה יכול לקרוא קריאת שמע תוך שלוש שעות שמתחיל מהנץ. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. וחנה מהקשה אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפי חכמתו המצוות שלהם.